תגידי, רוני, מה את עושה בקליניקה? טוב, אתה יודע שבקליניקה יש לי תפקודים שונים, אני גם מאבחנת וגם פסיכותרפיסטית CBT, אבל אני ממש אוהבת את הצעירים שמגיעים אליי לייעוץ. אחרי שירות צבאי, לפעמים כמה שנים אחרי השירות שהם ביצעו, והם לא כל כך יודעים מה לעשות עכשיו. אני אוהבת את אלה שיש להם איזה חלום מאוד גדול, אבל בלי דרך בתוכו. הם מתקשים לראות שיש כאן איזשהו נתיב, שיש שלבים לעבור כדי להגיע לשם. חלק מאוד משמעותי מהעבודה איתי היא באמת לעשות איזשהו פרוסס של להבין ברמה הטכנית איך מתחילים להגיע לחלום הגדול ההוא. הרבה פעמים באמצע הצעיר עושה איזשהו חשבון מחדש ומבין שהחלום הזה לא בדיוק מתאים לנטיות, למה שהוא רוצה, למה שהוא מאחל לעצמו, ואנחנו בוחרים חלומות חדשים ביחד. אתה עשית משהו כזה איתי, תודה או לא? היה מצוין.